הרבה יותר מפעם אני חשבתי לעבור ולנטוש את הרחוב שעשה לי כל כך טוב כי העיר הזו קטנה לשנינו והיא מלאת כאב אני רוצה להתאהב בדבר האמיתי ולא אחד בשני אז עדיף להישאר ולהחזיק ידיים כי סופות חזקות מתקרבות ובאות מתקרבות ועוד עלינו עדיין אז עדיף להישאר שלא נעוף ברוח היא תבוא, היא תבוא, היא תבוא כן היא תבוא אני תודה רבה. שלום לכולם, גולשי אקס פקטור ישראל. אם אתם רוצים לצפות בעוד קטעי וידאו, לחצו כאן, ממש כאן.